חבר הכנסת אחמד טיבי, שוב ערב טוב לך, או שבת שלום לך, איך שתרצה. מה היה לפני מסגד אל-אקצא שם, על הר הבית, הר המוריה, האם היה שם בית מקדש יהודי? אני רוצה להבדיל בין היסטוריה לפי אמונותך לבין מציאות. ואני רוצה לומר, יש לך נרטיב שאתה זלזלת בו בכתבה, אמרת הדבר הזה הנקרא נרטיב. יש דבר כזה שקוראים לו אמת, היסטוריה. אז תכבד את האמת שלי ואל תלזלזל במילה נרטיב. למה? כי נרטיב זה היסטוריה, זה תרבות, זה עם, זה כאבים, זה קורבנות. אתם מכירים את זה. יש גם מדע. יש גם מדע. אתם גם מכירים את זה מההיסטוריה של העם היהודי. יש נרטיב גם שלכם. אבל חבר הכנסת טיבי, אני לא פותח עכשיו ויכוח אם יהודים צריכים לעלות להר הבית, לא לעלות. אני לא פותח בכלל את העניין הזה. אני שואל, מה היה שם לפני כן? ואתה מתחבק מהשאלה הזאת. לא, לא. אני קובע שהמציאות חשובה יותר מכל הוויכוח הזה, שמי מבטל את האחר? עכשיו, בהווה, במציאות. מי אומר שאין עם פלסטיני? השאלה לדעתי לא רלוונטית. למה? כרגע כולנו שם. כרגע היהודים והמוסלמים והנוצרים שם. וצריך למצוא לפתרון. למצב זה פתרון כרגע, משום שאי אפשר להעלים אף אחד משם. זה לא משנה מי היה קודם. כולנו שם יחד עכשיו. לא, אני רוצה להגיד את זה לערד. השאלה הייתה אחרת. האם פעם היה שמה משהו שקשור לבית המקדש היהודי? פעם. זה עדיין לא אומר שאין לו פרשן שאני אעשה את זה. זאת הייתה השאלה. לך זה לא משנה. יש דבר כזה שנקרא יהוד ירושלים, יהוד הגליל, יהוד הנגב. מכירים את הביטוי הזה? אני מכיר אותו יום יום בירושלים. כאשר מונעים מרוב המוסלמים להיכנס, כאשר עושים חפירות באופן חד צדדי, כאשר מכניסים אנשים ושרים בממשלת ישראל, שרים, עומדים ומתפללים בתוך הרחבה שהיא מקום קדוש. 144 דונם זה חלק ממסגד אל-אקצא, זה מקום קדוש. כאשר פלסטינים מתפללים בימי שישי, 300-400 אלף, הם שומעים בתקשורת מהומות בהר הבית. הם הלכו לאל-אקצא, ופתאום הם נמצאים בהר הבית לפי הנרטיב שלך. למה להכניס אותנו למלחמת דת, למרות שיש סכסוך לאומי? אתם בכוח, בכתבה הזאת, במעשים האלה, דוחפים את כולנו למלחמת דת. אני לא רוצה אותה. אני רוצה הסכם. החפירות שעשה הוואק במה שנקרא אורבות שלמה הם חסרות תקדים בהיקפה. הם הדבר הטוב ביותר שקרה. בבקשה, אגב, בהיסטוריה זה שני. זה דבר תרבותי ודתי מאין כזה דבר. זה מסגד שאתה באמצע המלחמה על עזה קראת להוריד גרזן על עזה, ואז משפחה שלמה נמחקה. פלסטינים באוקטובר נמחקו 13 בכפר קאסם, בכפר קאסם, ואתה לא היית בן אדם. לכן אתה אחרון שצריך להטיף מוסר לערבי כלשהו או ליהודים אחרים. כי אתה פשוט תהיה צנוע, תהיה בן אדם.